רבים, ברוכים הבאים. אני שמח להגיע לרגע הזה. גם מוכרים, שירים מוכרים מברזיל האהובה, וגם שירים חדשים שבעצם הם נכסי צאן ברזל בברזיל, והרגשתי איזשהו צורך עמוק להביא אותם לפה ולהנחיח אותם גם בשפת הקודש. ככה מרגיש לי תמיד שתרבות אחרת היא מעיין בלתי נדלה, קצת כמו ספרייה ציבורית שפתוחה לכולם ואפשר לקחת ספרים וליהנות בלי, כמו זהב בחול. והשירים הם זהב שניתן לנו, ואני שמח להיות פה. ותיכנסו לגרוב לאט לאט, להוריים, יום שישי, אפשר למלא איזה בקבוק, השמש ככה קצת קופחת, ונתחיל, דיברנו המון, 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 ו... לנגן. אפשר להמשיך לדבר, אבל נראה לי שננגן. תמיד אני עובדת עם אסוציאציות. מה שיוצא זה מה שתשמעו, אין פה לב פתוח. אין טעויות. אני אבשר לכם את זה בגיל 55. אין טעויות. יש אמת פנימית שנמצאת בלב, שנמצאת בלב. שם בי קצב יפה, נותן את השראה לנגן הרבה. איך הצלילים מתחלפים כמו הרבה צבעים. שם בי כמו שפת הים, גלים גלים נתעזים על החוף. שם בי כמו שם רחוק עם החלומות. סמבה עם בואי אביב, כדאי לך להשיב. לא צריך עבר עתיד, מותר לשכוח לרגע כל שמת לילה ולרקוד זה כל העניין. Do-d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 o-
כמו הסמבה, לתפוס שלווה. ושאתם כוכבים אין כמו הסמבה, כן היא חוויה, אם לא היה אשליה אך היא עושה לי טוב, דרום אמריקה על המפה. הנה יש פה קהל ששר לה ולאט לאט זה יתגבר, תנו ללב שלכם לשיר מכל הסאו. האמת שמאוד מאוד חם, ואצלנו אתם מרגישים את זה אפילו קצת יותר מברזיל, ששם השמש היא לא לבנה כזאת עם פטיש 5 קילו, אלא היא צהובה ומתנדנדת, ואפשר ללכת לים ולא נשרפים, כי גם לרוב הצבע גוף שלך הוא קצת יותר כהה מהלבנבנים מאירופה. אבל אנחנו יודעים שהשמש גם יכולה לשרוף, ואהבה, אהבה יש לנו תכף חובה ויגיד לנו משהו על האהבה שהוא שמע איפשהו. מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, ונהרות לא ישטפוה. גם אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה, בוז יבוא זולו. או בשך הברקת פשוטה, שום אוצר שבעולם לא ישווה לאהבה, ושום כוח שבעולם לא יכול לאהבה. עולה! קמרה! זאת ההוכחה. Dee-da-dee-dum, dum-bum-bum-bum, dee-da-dee-dum, dum-bum-bum-bum, dee-da-dee-dum, da-da-dum. Bye.
מים רבים לא יחפו את האהבה. Abri as portas do perdão. A minha casa vive aberta. O medo pode matar o seu coração. Água de beber, água de beber, água de beber, camarada. Água de beber. אגווה ג'י בבר. לחי. לחי, מה? הסעוג'י. סעוג'י, פרטות ומודו. אובריגדו, סניור. אתם לא יודעים, אבל... אבל. כן, כן, אפילו בסמבה, שזה קצב כזה נעים ונוח וסבבה שלנו, כמו יום שישי הזה, יש בה גם... קצת עצבות שמגיעה, בעצם הסמבה מגיעה מאנגולה והעבדים שנסו להם בסירות, הם הביאו איתם עם התנועה של הסירה ככה איזושהי התארסלות של ימינה שמאלה, והסמבה נולדה לה ככה מהסירה ובסלבדור דיבאיה, והיא מהולה גם קצת בעצבות. אבל כשאתה שר, אז אתה קצת יותר מאושר. חלק מהתרגומים כאן, השירים שאתם לא מכירים, זה שירים שטל תרגם. גם את השיר הזה, שהוא שיר במקום של קייטן ולוזו, מחד כפיים לטל ולטל. תודה. מה שאני עושה עכשיו זה הוצצה.
אני בשמש! Somebody must
כאן. הסמבה היא לא תמות, ראי, היום עוד לא עלה בעולם. הסמבה היא בת הכאב, הסמבה היא אם השמחה, איתו לך מפתה בך, מהפכה. הסמבה היא בת הכאב, הסמבה היא אם השמחה, כוח המפקה בך, מהפכה, היא הופך את הכל. אתה רוצה להגביר אותי סמבה? יותר. לפעמים. יותר. יותר. אז כן, השמש כבר כופחת, אבל זה כאב, כי יש לנו ארץ ממש מובטחת. לפעמים שווה לה, אבל כן, אנחנו תלוי תלוי, כן, טוב, יש גם כזה ברזילאי ויש כזה מכל, בקיצור, משהו משהו. Ah!
רגע, לאט, לא כל כך מהר. יש לנו כרמל, עצים, ואפשר לקחת את הזמן ולכתוב שירים, אולי להסתכל לעננים, לראות איזה ירח. לא, עכשיו שמש, עכשיו שמש. ובכל זאת... אתמול הירח חייך. נכון. כן. אתם ראיתם שהירח חייך אתמול? כמו החתול של אליסה. בדיוק. גם הוא חייך. עברית. עברית זה בסולם אחר. רגע, שנייה. אוקיי. זה בגלל שהשעות הן... בעולמנו הקר בפגישתי